תלמידים בחטיבה ובתיכון, קשה לכם לשבת ללמוד למבחן, ואם אתם כבר מצליחים, אז אתם מבזבזים המון זמן, בסוף לא זוכרים כמעט שום דבר ממה שלמדתם. יכול להיות שזה בגלל שאף אחד לא לימד אתכם איך צריך ללמוד. הדרך היחידה שאתם מכירים היא שינון, והיא לא אפקטיבית בשביל רוב התלמידים. אז מה צריך לעשות? יש 3 דרכים ללמוד. דרך הקשבה, דרך ראייה ודרך תנועה של הגוף. בסרטון הזה אני אדבר על למידה דרך הקשבה. אם קל לכם ללמוד דרך הקשבה, אתם תשימו לב שאתם מעדיפים להקליט הודעות קוליות במקום לסמס. אתם מעדיפים להקשיב למורה במקום לכתוב את הדברים שהיא אומרת תוך כדי. זה ההפך, זה יכול רק להפריע לכם. יותר קל לכם לקרוא טקסטים בקול רם מאשר בלב. שיותר קל לכם ללמוד עם חברים או עם ההורים מאשר ללמוד לבד. למה זה חשוב לדעת את זה? כי אם תדעו איך מתאים לכם ללמוד, הלמידה שלכם תהיה הרבה יותר אפקטיבית, הרבה יותר טובה ומשמעותית, הרבה יותר קצרה, והציונים בסוף יהיו הרבה יותר טובים כמובן. אז אם באמת שמתם לב שקל לכם ללמוד דרך שמיעה, תנצלו את זה. כלומר, באמת, אל תכתבו בזמן השיעור, תקשיבו למורה, מקסימום תיקחו סיכומים אחר כך מחברים. תעדיפו ללמוד עם חברים או עם ההורים שלכם, ואם אי אפשר, אז תקליטו את עצמכם לומדים, ואחר כך תקשיבו להקלטה שלכם. עדיף שתקשיבו לפודקאסטים. יכתבו נקודות ממש קצרות ולא בעריכות. כל הדברים האלה ממש יכולים לשפר את הלמידה שלכם ולעזור לכם. אם חידשתי לכם משהו, אתם ממש מוזמנים לכתוב לי את זה. בסרטונים הבאים אני אספר על דרכים נוספות ללמידה.